תכירו את הסלונות עירוני, מקום שאנחנו נפגש ופשוט לדבר. בחודשים האחרונים אנחנו עובדים על תוכנית אסטרטגית מאוד שאפתנית, איך להפוך את ישראל למדינה הכי טבעונית בעולם. יש לנו הרבה דברים גדולים על הפרק ונשמח לשתף אתכם בכל מה שקורה. אז תגיעו, נוכל לשבת כולנו ביחד, לעלות רעיונות, לעשות בריינסטורמינג. עכשיו כולנו ביחד מה הדבר הכי נכון לעשות. זה גם תמיד נחמד להכיר חברים חדשים. אז אם יש לכם ערב פנוי וקצת משעמם לכם, תבואו, יאללה, מה אכפת לכם? פיצה עלינו.